שאלה של קופיף, הוא שואל האם סרטי גיבורי על יגדילו את קהילת הקומיקס בארץ ובחול. האם הם הגדילו או יגדילו? הגדילו, הגדילו. אם סרטי גיבורי על הגדילו את הקומיקס, אין ספק בכלל. את קהילת הקומיקס. אין ספק בכלל. לא יודע, יגאל, עם הדיבור שיש לך עם החנויות. עם הדיבור, אתה יודע, עם האנשים שלי. סתם לא, לגמרי כשאני מדבר גם עם דניאל וגם כשאני מדבר עם יעקב, כאילו קומיקס וירקות וקומיקאזה, אז שניהם אומרים כן, מאז שהתחיל, מאז 2008, ממש, כאילו זה הלך והתעצם, כי אנשים, אבל זו שאלה קשה, כי כן יש יותר אנשים שבאים... אם לא היה את הסדרות היום, לא היה בכלל ילדים שקונים קומיקס. זהו, אז כן יש עלייה בכמות האנשים שקונים קומיקס, אבל זה גם כמות, יש עלייה ב... אבל זה לא קוראי קומיקס, זה לא קהילה, לא הייתי אומר שזה קהילת הקומיקס, זה אנשים שבאים, קונים אנשים שבאים, קונים אינפיניטי גונטלט, כי זה היה, אתה יודע, בדיוק, אז זה לא אנשים... או רגע, מה רע בזה? זה אולי רע לחנויות, זה לא רע. לא רע, אבל זה העניין, כאילו, זה לא קוראי קומיקס, אתה יודע שהם באים והם... זה בדיוק קרתה פעולה הפוכה, תחשוב על זה. מי אנשים שקראו קומיקס, נלך על בומרים שקראו קומיקס והתחילו לראות את הסדרות ואת הסרטים שהתחילו להוציא אחר כך ואת הסדרות, והיום קורה בדיוק הפוך, אנשים מגיעים מהסדרות לקומיקס, וזה ברור שאתה פחות נלהב מקומיקס שאתה מגיע מהסדרות, זאת אומרת קומיקס זה כבר פורמט שהיום פחות מדבר לרוב האוכלוסייה, לעומת סרטים שמדבר לכולם. קומיקס אז החליף סרטים, זה היה בתקופה שלא היה סרטים בקולנוע. זה נכון, אתה לגמרי צודק. בגלל זה אני אומר שזו שאלה מאוד מאוד קשה, כי קהילת הקומיקס, אתה מדבר על אנשים שקוראים קומיקס ומעודכנים כזה במה שקורה, אז הקהילה, כן, אתה יודע מה, לא משנה איך אתה מסתכל על זה. זה חייב להגדיל אותם, כן. זה חייב להגדיל את הקהילה. לא משנה איך אתה מסתכל על זה, נכון? גם אם באחוזים מאוד נמוכים, זאת אומרת, מתוך 100% הילדים היום שצופים בסרטים ושדרות שיוצאים ממרוול ומדיסי, בוא נגיד שסתם אני זורק מספר רנדומלי לחלוטין, 20% הולכים וקונים קומיקס כלשהו, אז אחוז אחד מתוך כל ה-20 האלה בסוף ייכנס ויהיה באמת... מישהו שבאמת נותן ומחזיר לתוך הקהילה של הקומיקס, אבל עדיין זה מגיע מתוך זה שהוא ראה סרטים וסדרות ונכנס לקומיקס. זה נכון, זה נכון. לא מכיר מישהו שמתעורר יום אחד ואומר, לא מכיר לו מרוול ולא דיסי, לא כלום, ואומר, אני בא לי קומיקס. אלא אם כן הוא ראה מפץ הגדול והתאהב בשלדון. שלא תבין אותי, לא נכון. לרגע אני לא אומר שזה משהו רע. להפך, אני אומר שזה הדבר הכי טוב בעולם, שהגיעו אנשים, גם אנשים שמגיעים, קונים קומיקס אחד, רואים אולי זה לא בשבילהם, כי על כל 10 אנשים שמגיעים, קוראים ואומרים שאנחנו רוצים לבדוק וקוראים, שניים, שלושה נשארים ואומרים, וואלה, זה מגניב, אני רוצה גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה, וזה מעולה. אני חושב שמה שזה יותר עשה, כל הנקודה הזאת הייתה, אני חושב שמה שהסרטים האלה יותר עשו, הם פיתחו את קהילת הגיקים. שזה מדהים. הם פתחו את הראש לאנשים, לקומיקס, לא רק לקומיקס, לסרטים כמו, נגיד, כמו סטאר וורס, סטאר טרק, אנשים שלא התעניינו בחיים באנימה ומנגה, הם הכניסו אותם לקצת יותר לאנימה ומנגה, כמות השחקנים של D&D עלתה בעשר שנים האחרונות ברמה מטורפת. כאילו, זה הרבה, הסרטים האלו בעיקר פתחו את הקהילה הגיקית, וזה מה שממש ממש חשוב. עכשיו, קהילת קוראי הקומיקסים, אתה יכול להסתכל על זה בכל דרך שבא לך, אבל זה נישה, וגם זה פיתח, אבל הקהילה הגיקית זה ממש... זה באמת מה שזה עשה, את האימפקט הגדול המשמעותי. וכן, וקומיקס זה חלק מאוד אינטגרלי בקהילה הזאת, ואני חושב שזה מאוד מאוד זה. ואגב, אני מכיר הרבה אנשים שנכנסו לקומיקס בגלל הסרטים של מרוול, והיום הם כאילו מאוד חזקים בתוך הקהילה ההארדקור, של כאילו שחבר'ה שקוראים אימג' וורטיגו ודארק הורס ודברים שכאילו
שאנשים אחרים... קיצור, כן, זה עשה מאוד מאוד טוב. כאילו, מי חשב שאני, במיוחד לא אני כשהייתי ילד, לא חשבתי לרגע שכשאני אגדל, התעשייה שתכניס הכי הרבה כסף בעולם, זאת תהיה התעשייה הגיקית. באמת, לא חשבתי על זה לרגע, זה מדהים. רגע, לא... שאתה אומר תעשייה גיקית, אתה מכניס גיימינג, כאילו... אני מכניס גם גיימינג, כן, אני מכניס גם גיימינג. אני חושב שזה מתחיל, אני חושב שמה שאתה לא שם לב, זה שזה קצת מפסיק להיות קהילה גיקית, וזה מתחיל להיות המיינסטרים. זה לגמרי, הקהילה הגיקית זה כבר לא קהילה גיקית, זה לגמרי המיינסטרים. הסרטים הכי גדולים שיוצאים זה מיינסטרים. אין בן אדם שלא יודע מה זה מרוול. בבקשה תמצאו לי מישהו שלא יודע מה זה. אבנג'רס, גארדיאנס אוף דה גלקסי. באמת, ואם היית אומר לי כשהייתי ילד שהי, יום יבוא ותוכל להגיד גארדיאן אוף דה גלקסי, תוכל להגיד רוקט רקון ולא יהיה בן אדם אחד שלא יודע מי זה רוקט רקון, אני הייתי אומר לך, שלום לך אדוני. אתה ראית את הטריילר של מונסטר אנטר? יש לך ברבנל שם. מה היה? אתה ראית את הטריילר של מונסטר אנטר? בייביסיטר מונסטר אנטר? לא, היה... יש את המשחקים מונסטר אנטר. אוקיי. וזה יצא טריילר לסרט על המשחקים, ויש שם רפרנס לגארדיאנס אוף דה גלקסי, כאילו... מוזר כמו לא יודע מה. לא, לא, זה היום המיינסטרים. גם גיימינג, גם גיימינג וגם כל התוכן, מה שקראו לו פעם, התוכן הגיקי, באמת באמת נכנס להיות מיינסטרים. אני אגיד לך שלעבור את גיל 30, לשחק במחשב, משחקי מחשב, משחקי יריות, משחקי לא משנה מה, ובעבודה לשבת ולהגיד את זה בכל רם, לא חשבתי שזה משהו שהוא אפילו הגיוני. חשבתי תמיד שזה משהו שנצטרך להחביא אותו בגילאים האלה, והיום כשאתה מדבר על זה, אז כולם, כן, הנה, הורדתי את זה, עשיתי ככה, שיחקנו אתמול ב... כולם בתוך העולם הזה, זה לא חדש לאף אחד, זה לא משונה פתאום, זה כבר לא עולם שהוא רק עולם תוכן של ילדים, כמו שזה היה פעם, הורים היו מסתכלים על קומיקס או על הסרטים האלה כמשהו לילדים. אני חושב שהחברות האלה, בגאונות טוטלית, אני לא יודע אם זה בלי כוונה או עם המון כוונה, בגאונות טוטלית, עשו את הכל נגיש מאוד לכולם. דיברנו על זה כמה פעמים, דיברנו על זה בעיקר על סרטי ילדים, סרטים שבאמת פונים לילדים, הם מאוד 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 נגישים גם לכל המשפחה, כמו טוי סטורי וכל מה שדומה לו. אם תסתכל על סדרות שהיום יוצאות בניקולודיון, בדיוק כמו ריק ומורטי לדוגמה, שהן פונות לכולם, זאת אומרת גם ילדים מאוד אוהבים אותם, למרות שהם לא באמת מבינים מה קורה שם, וגם מבוגרים מאוד אוהבים אותם בגלל כל הרפרנסים ובגלל כל מה שמתחבא מאחורי, אם אתה מקלף את כל הקליפות של הסדרות האלה. וככה גם קורה בדיוק אותו דבר, אולי ברובוטריק הם היו צריכים להביא בחורה מדהימה בשביל שבאמת כולם ילכו לראות את זה, אבל בשאר הסרטים ובשאר הסדרות הם פשוט פונים לכל קהלי היעד בצורה מדהימה. הם פונים גם למבוגרים יותר וגם לצעירים יותר, ובסוף זה מכניס את כולם. היום הורה שהולך עם הילד שלו לקולנוע לא הולך ומתבאס. אני בטוח שההורים שלי כשהם באו איתי לקולנוע לראות את במבי, הם קצת התבאסו. כן, קצת התבאסו. כן, והיום כשאתה הולך לראות גם אם זה מלך האריות, ההורים יושבים עמומים בדיוק כמו הילדים. אולי אפילו יוצאים דימה בהם. לגמרי.